כיוון שאדם רואה איסורים בעיניו, יפשפש במעשיו. אדם צריך לבדוק למה הקדוש ברוך הוא נותן איסורים. איסורים זה מלשון מוסר, רביוק, ללמד את האדם. הקדוש ברוך הוא לא נותן עונש, הקדוש ברוך הוא נותן מוסר, לימוד. לכן האיסורים של הקדוש ברוך הוא צריך תמיד לקרוא אותם כלימוד. וכתוב גם את אשר ירא השם מייסר, הקדוש ברוך הוא מייסר את מי שאוהב. כי אתכם ידעתם מכל העמים על כן כל עליכם. הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, לכן הוא נותן להם הכי הרבה צרות. שהצרות צריכים ללמוד. אני מנסה ללמוד מדוע הקדוש ברוך הוא נותן לנו צרות לעולם הישיבות עכשיו. היה לנו שנים רבות שהכל היה בסדר, למדנו אותו בשקט, הממשלה גם נתנה תקציבים וכמי. ופתאום להתחיל לעשות את הבעיות. לא רק התחיל, סגרו כמעט את הכל. כן. זה מראה על הפיקוד של הרב שך. כשמנחם בגין היה בשלטון, הוא רצה לתת לישיבות כמו לאוניברסיטה. הרב שך אמר בשום אופן לא. למה? אמר בגין ילך, יבוא מישהו אחר, ויסגור לנו, אז אנחנו נהיה עבודים. ככה אנחנו מקבלים רק תמיכה חלקית מהממשלה, והם יסגרו את זה, אנחנו נוכל להסתדר. ועם הכל אנחנו מדרגים לקבל מהם, זה לא טוב. זה הרב שך היה הפיקוד של הרב שך, אמר לא לקבל בשום אופן, אמר יותר מ-30% בשום אופן לא לקבל. אבל אנחנו צריכים לחשוב מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. אז יש לנו חשבון. אני הייתי אצל הרב אברמסקי זכר צדיק לברכה לפני 50 שנה. הייתי אז עורך צעיר, ואספו את הרבה צעירים אצלו בבית. הוא נתן לנו שיחה, אמר, אתם צריכים לרדת לכפרים, ללכת לגור בערים קטנות, לעשות יעדים. לא עשינו. היה חברה קטנה שקוראים לה תל"ת, תנועה להפצת תורה, שמשרד הפנים מימן את זה. ירדו באמת אברכים, גם כזה, היה כסף של הממשלה, אדם אחד פיקח, ידע להוציא כסף מהממשלה כדי לחזק את ה... הרי לא, אתם צריכים להבין, זה לא סתם נתנו כסף, אלא זה באמת היה לזה מטרה, לחזק את ה... באו עולים חדשים, ממעמד חלש, יש, אם באים קבוצה חזקה לתוך החברה, זה מחזק את החברה. אז נתנו לזה תקציבים. היה תקופה שהצליחו לקחת תקציבים מהממשלה, וזה בלי ספק היה חשוב. אבל היום יש שתי דברים שאני רוצה לשים לב. אחד, יוקר המחיה ויוקר הדירות, בעיקר יוקר הדירות. אי אפשר לקנות דירה בירושלים, לא בירושלים, לא בבני ברק, לא בקריית ספר ולא בביתר, ולא אלעד, לא בית שמש. למה? כי מציון תצא תורה לא השם ירושלים. התורה צריכה לצאת מירושלים ולהתפזר בכל ארץ ישראל. עשה ככה נפרש. הקדוש ברוך הוא עשה את מחירי הדירות יקרים כדי שכל אחד יבין, אין לך מקום פה. אתה צריך להרביץ תורה בכרמיאל, בעפולה, בכל מיני מקומות. וזה מה שהקדוש ברוך הוא עשה כאן, דבר ראשון. דבר שני, אי אפשר לשבת בכולל. אין כסף. אז זה גם כן יחייב את האנשים לצאת מהכהלת, ללמד תורה. אבל לא רק ללמד תורה, אני לא יודע, יש לי עוד מחשבה. חתם סופר אומר שבארץ ישראל יש מצווה ליישב את הארץ, גם בשמי. אם אדם יגיד אין לי זמן לעבוד בארץ ישראל, זה כמו שאדם אומר, אין לי זמן להניח פלילים. אין צבע מור. יכול להיות שיש כאלה שיצטרכו גם לצאת לעבוד, כמו שהגמרא מספרת, שרב, החבר של שמואל והגמרא, ראה את הבן שלו, אומר, לימדתי אותך תורה, אני רואה שאתה לא מצליח, בוא אני אלמד אותך מספר. כי בעם ישראל יש גם מסחר וגם מזונות, אולי הקדוש ברוך הוא רוצה לחזק גם מזונות, ואני אסביר לכם למה זה חשוב. אם אנחנו רק סגורים בגטו של הישיבה, זה מצוין בשבילנו, מצוין, אי אפשר יותר טוב. אבל זה לא הזמן כנראה, עכשיו, כל זמן שהיה חורבן, אז אומרת הגמרא, בזמן שבית המקדש היה, אין לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא דעת דברו של ההלכה. שמה,
הסתגר בבית המדרש וזהו. וחתם סופר אומר שבחוץ לארץ אין אני מלמד לבני אל התורה. אבל בארץ ישראל זה עניין של עם. לעם צריך גם רופאים, עם צריך מהנדסים. אבל צריך להראות, מהאוויר שצריך להראות לעולם, איך שאנחנו עם ישראל, לא רק בישיבה הצדיקים, אלא להראות בעולם איך שאנחנו בתור עוסקים בעבודה בכל מקום גם כצדיקים גדולים. אני תמיד רגיל לספר את הסיפור הזה של אבא שלי, זכרונו לברכה. אבא שלי היה סוחר בגאולה, בשכונת גאולה, לא סוחר גדול. זוכר, קטן, הקים תורה, ובא לבק, עשה שיעורים, שילם, לא בעצמו לימד, אלא שכר מלמדים ושילמדו תורה. עשה הרבה שיעורי תורה. כשהוא נפטר, קברתי אותו זמנית, כיוון שקברתי אותו בהר המנוחות, כדי שאם אני אוכל להעביר אותו לקבר של הסבא, בהר הזיתים אני אעשה את זה. ניתן רשות לקבור אותו בהר הזיתים, העברתי אותו להר הזיתים. הייתה הפתעה, נשאר שלם קרא לצדיקים. ואני אומר שאני רוצה לגדל דור שכולם צדיקים, לא רק לומדי התורה, אלא גם העובדים. אולי הקדוש ברוך הוא אומר שעכשיו הגיע הזמן הזה, זה כבר המחשבה שגדולי ישראל צריכים להחליט בה, אבל אני חושב שאנחנו לא פתורים מלחשוב עליה. אבל זאת אומרת, אני רוצה לדבר על זיכוי הרבים. לפי הדבר הראשון שאמרתי, שיצטרכו אולי לצאת מהישיבות ללמד, לצאת לחיים, ללמד תינוקות, ללמד כל מיני. חז"ל אומרים על הבכייה, גדולים מעשה בכייה. הבכייה הגדול שהיה חיבר את התוספתות עם רבו שעיה, הם סידרו את התוספתא. כמו שרבן הקדוש סידר את המשנה, הם סידרו את התוספתות. ועל זה אנחנו לא מכוונים אותו. על מה אנחנו מכוונים אותו? שהלך ללמד תורה בכל מיני מקומות שאין תורה. לקח חומש ולימד חומש ילדים. לימד משנת את הילדים חומש ומשנת מתו. במקומות שאין תורה. על זה אמר רבן הקדוש, גדולים מעשה חייה. מעשה חייה, למה להרביץ צורה? אומר הזוהר הקדוש, כך. אומר הזוהר בפרשת תרומה, מצווה גדולה להשיב בתשובה. הלשון של הזוהר זה הרמית, אבל נעשה תגיד את זה, לתרגם. ההוא זכאי, הצדיק צריך לרדוף אחר החייבים. זה נקרא לשון פשיטות, הרב אלבז, הרב אמנון יצחק, פשיטה, לרדת אל הרחוב, לפגוש את האנשים וללמד את התורה. זה נקרא, הם בשפה של מחזירים התשובה זה פשיטות, כמו שבצבא יש ביטוי שצבא נכנס לזה מקום, פשט את לקוח מתנה, פלישתים פשטו, לקוח מלשון מתנה שצבא חדר, אז הם עשו את זה שבעלי תשובה חדרו למקומות. למשל, היה אחד שנכנס לדיסקוטקי בצרפת. היה אמר להם שם את הספרדים, אני הרב גרוסמן, אם אתם מכירים אותו, סיפר שהוא היה נכנס לדיסקוטקי בצרפת, ומתחיל להגיד את הסליחות של כל הספרדים היו שרים איתו. חתה נולך, נהנה, בתוך הדיסקוטקי. הרי הוא מחזיר אותו בשבילה. זה נקרא להיכנס לתוך העונה אמר רב דסלר, בדרך כלל מסביר שהדרך הכי נכונה זה להביא אותם אלינו. אם אתה יורד אליהם, אתה יכול לא להישאר שם. אם אתה תביא אותם אליהם, זה הסמינרים. מה פירוש שתביא אותם אלינו? אנחנו עושים סמינרים, והם באים לסמינרים, זה נקרא שאנחנו באים אותם אלינו. גם כתוב, אסור להתחבר לרשע אפילו לדבר מצווה. אז אני מסביר מה פירוש להתחבר לרשע אפילו לדבר מצווה. ללכת אליו, להיות איתו, אבל כשתביא אותו אליך ולעשות מצוות. לכן מותר לי דעתי לקבל כסף מרשעים בשביל מצוות, מהם באים אלינו. אם אני בא להתחנן אליהם, אני לא חושב שזה בעיה. אבל אם הוא בא אליי לתת, יש כאלה שלא מקבלים. עם אלה שאפשרים לא לקבל כסף מרשעים. יחידני. הרב בריסקו, בשום הכנה רוצה לקבל כסף מרשעים. אני לא בטוח שאני הייתי סובר שזה נכון, כך צריך לומר, כי הוא ודאי יודע את הדומני. אבל הגמרא אומרת שמקבלים קורבנות לבית המקדש הפנים כשהוא ישראל, נראה שהם ידעתם גם כן. חוץ מקורבן פסח, אבל קורבנות אחרים מקורבנים. על כל פנים, ללכת אל הרשע, אליהם זה צריך להיות כבר אדם בניסיון גדול. אבל להביא אותם אלינו, יש כל מיני דרכים, יש לימוד חברותו בטלפון.
או לתת שיעורים בבתי כנסת לאנשים פשוטים. יש הרבה דרכים להחזיר בתשובה. אחד מהדרכים של להחזיר בתשובה, וזה בלי לעשות כלום, רק להיות ילד טוב. יראו אותך, תחזור בתשובה, זה גם קורה דרך בתשובה. זה גם דרך להחזיר בתשובה. על ידי דוגמה, כשאדם עושה את עצמו וגם מתנהג יפה, כל דבר הולך כמו שצריך, מתלבש כמו שצריך, מדבר כמו שצריך. אז הגמרא אומרת שזה קידוש השם, מה זה קידוש השם? שאנשים רוצים להיות כמותו. הם רואים, יש הרבה מחזירים בתשובה משפחות, שלא עשו כלום. הזמינו חילוני אליהם הביתה, החילוני ראה את המשפחה איך שזה בנוי, אמר, וואי, יש כזה משפחה יפה, ואני צריך להיות חילוני טיפש. אני גם ידעתי, אני גם משפחה יפה, גם יהיה כבוד מהם, הילדים יכבדו אותי, אשתי תכבד אותי, אני אישה, ובעלה יכבד אותה. זה גם כן עזרה בתשובה. לא חייבים דווקא ללכת לעזור בתשובה. הזוהר אומר שאדם צריך לצאת ללכת אל הרשעים לעזור אותם בתשובה. אבל יש הרבה מדרגות. אם אדם חושב לקדש שם שמיים, אז יש הרבה הרבה דרכים איך לקדש שם שמיים. זה נוגע לפרשת השבוע, אברהם אבינו שולח את אליעזר ללכת לעיר אחרת, לארץ אחרת, להביא שם שידוך. העבד שם, העבד. העבד אומר לו, העבד טוב יש, מה פתאום, אם לא מכיר את החתן, מה פתאום שאתה רוצה לבוא? הוא אומר לאברהם, אלוקי השמיים, קודם כתוב אלוקי השמיים ואלוקי הארץ, רק כתוב אלוקי השמיים. למה משמיט את אלוקי השמיים? אומר רש"י, הוא בא להגיד לאליעזר, תשמע, אני עשיתי כל כך הרבה בשביל הקדוש ברוך הוא. קודם כל ריבוב היה אלוקי השמיים, אף אחד לא הכיר אותו. אני עשיתי אותו אלוקי הארץ. זיכיתי את הרבים. כיוון שזיכיתי את הרבים, בוודאי שהקדוש ברוך הוא ישפני. הקדוש ברוך הוא ישלח לך מלאכו לפניך ותצליח לדרכך. זיכוי הרבים, אף על פי שאסור לאדם להגיד, עשיתי מצוות, מגיע לי. אדם לא יכול להגיד, מגיע לי. כי אנחנו אומרים שלך השם הצדקה, כי תיתן לי שמעשה אותו. אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא נותן למישהו, שכר זה מתנה, אם אדם נתן זכה, כסף של מישהו, לקדוש ברוך הוא. אדם מניח תפילין, היד של מישהו, לקדוש ברוך הוא. כל מה שיש לנו זה של הקדוש ברוך הוא, מה פתאום שייתן לנו, אלא חתום לך השם זכה, כי תשאל לי שמעשהו. זה מתנת שמיים. אבל אדם שזכה רבים זה משהו אחר. יש סיפור על החפץ חיים, גם סיפור משונה. החפץ חיים היה בן, תמיד חכם גדול מאוד, הוא עומד צעיר מאוד. אמר חפץ חיים, הייתי בעיר, כשהוא היה חולה, הייתי מציל אותו. הייתי מזכיר את הזכויות שיש, את הקצת הזכויות שיש לי, הייתי מציל אותו. איך אתה יכול להגיד ככה? הייתי מציל אותו, עם הזכויות שלי, כן. חפץ חיים ידע שהוא זיכה את הרבים. מי שמזכה את הרבים, יש לו יכולת. וכתוב גם בגמרא, מי שמוציא יקר מזולל כפי תהיה, הקדוש ברוך הוא גוזר גזירה והוא יכול לבטל את הגזירות של הקדוש ברוך הוא. מספרים גם הרב עובדיה שבירך אנשים לברכות שלא יתקיימו. כלומר, הוא היה מזכה את הרבים, במקום מזכה את הרבים, יש לו זכויות ומקומות, הקדוש ברוך הוא שומע בתחילת הרבים. ובצלם יודע שאם הוא מתפלל, היה נמצא כאן ומתפלל עליו, היה מציל אותו. אומר זו הקדוש. ההוא זכאי צריך לרדוף אחרי החייו. או למקנה לבגר שניים. צריך לקנות אותו בשכר שלם. לבין דיעבד מנהם זמן, להעביר בהם את הטומאה, ולקוף את הסדרה אחרת. ואז עושה לעצמו טובה. מי שעושה דברים כאלה, לא רק עושה טובה למי שחוזר בתשובה, בגלל לעשות לעצמו טובה. להתחשב לכאילו ברדה. וזה השבח שיותר מכל דבר שמקום את הקדוש ברוך הוא, יותר משבח אחר. אז זה כתוב באהרון, הקדוש ברוך הוא משבח, אדוני מלאך ומשבח את אהרון, ורבים השיב מאהרון, הכתיב ומתי את האימו. חיים ושלום, תוך הזה, כל מה נחיל בדרך היום, בוא תראה כל מי שתופס ביד של החוטא ומשתדל איתו לעזור איתו דרך הרע, הוא עולה בשלושת מעלות שלא על בן אדם אחר, וגורם לקוף את הסתרה אחר, וגורם שהקדוש ברוך הוא עולה בידי ויורד.
כתוב כך, כשריש לקיש רצה לראות את המערה של הרפיה, הוא נעלם ממנו. הרפיה נעלם, למה? הוא שאל, אני לא לימדת אותו, רק אמרו לו כן, אבל למדת אותו רק אמרו, לא לימדת אותו, היה אתה, לא יכול. הגמרא מספרת שם סיפור, שאדם אחד שבא לבית המדרש שהיה נראה עם עיניים שרופות, כאילו עיניים של השרופות, שאלו אותו מה קרה לך. הוא אומר, אתמול ביקשתי מאליהו הנביא שיראה לי את הצדיקים, בגן עדן. על כולם מותר לך להסתכל, על פי אלו. בכל זאת לא התאפקתי והסתכלתי. אז נכנסו לי שתי מכות אש בתוך העין. למחרת הלכתי לקבר של רפי, אמרתי שם, התפללתי לקבר של רפי, אמרתי לרפי, תדבר אותי, אני בזכותו, אני רוצה שתדבר אותי, למה? אני למד את התורה שלך, תרפא אותי. ואני תרפא, אבל העיניים שלו נראו כאילו, אני מסופר קצת. למה להסתכל על רפי? זכות מזכה רבי אותו גם בלי. אמרנו, כל התלמידים הרבים יש לך רשות להסתכל על רפי, לא. המדרגה של הפרי היא כל כך גדולה, מי שמזכה את הרבים זה לא מדרגה גדולה. אני חושב שזו הסיבה גם כן, למה הרבי זה נוכל לב, היה כזה דבר. והיא הולכת לשיעורים בכל מקום. הגמרא אומרת על הסנהדרין, בזמן משה דוד, נהגו הרבה אנשים במלחמות. ואת הגמרא אמר, זה בגלל הסנהדרין שלא שמו ברזל ברגליהם, והלכו מעיר לעיר ללמד תורה. אז זה היה סיפור של עובדיה שכסה פה. על הסנהדרין שבזמנם לא הלך ללמד תורה בכל מקום ובמקום. אז מת מאנשים, זה הכל על הראש שלהם. אז מי שיוצא למקום ובמקום ללמד תורה, גם שמואל הנביא היה ככה, נכניר לי ללמד תורה. יש פה את הדברים האלה. זה חשוב מאוד. אחרי אני חושב ששני דברים הכסה הקדוש ברוך הוא. אחד מחירי הדורות שאפשר לגור בירושלים ובמקומות החרדים. צריכים לצאת בירושלים, זה דבר אחד. דבר שני, אפילו אני סוגר חלק מהכוללים ובישיבות נגדים עכשיו. אין כסף. ולבור רוצה שנלמד תורה לשמה. לא בגלל שנקלתי יותר ללמוד תורה. אנחנו לומדים תורה בגלל שתורה יותר קדושה. לא שהעבודה לא קדושה, גם העבודה קדושה. בארץ ישראל בוודאי יש עבודה קדושה. אבל יותר קדוש תורה. אז אם אדם לומד תורה לשמה, אם אדם לומד תורה שלא לשמה, כנראה בגלל זה הקדוש ברוך הוא רוצה לסגור חלק מהלימודים של תורה שלא לשמה, שיצטרכו לצאת לחיים, אם ללמד תורה שזה עיקר, או גם יכול להיות שהקדוש ברוך הוא רוצה גם שנעבוד בארץ ישראל. כי אם אנחנו שומרי תורה נפתח את ארץ ישראל ביחידה גשמית, למה חילונים השתלטו על ארץ ישראל? בעל המאה או בעל הדעה, מי שנותן פרנסה, הוא קובע הרבה. היינו צריכים לעבוד אצל חילונים, היינו צריכים את כל המפעלים. ואתה מקבל את הפרנסה מהם, גם מבחינה רוחנית זה הרס, עם השפע שעובר דרך צינור מקומי, רק מלא. מים שעוברים דרך צינור מלוכלב, זה מתלכלך. אבל אמרנו שאני מקבל את זה בקורבנות שלי. מה? בזמן, היו מקבלים את זה קורבנות. שכולם. אני אומר שכולם כן, אבל אני אומר, אבל אם אתה צריך לעבוד איזה אדם קרני, אז השפע של הפרנסה שגדול לא נותן לך, יראה לי שאני אומר שקוראים את מוכר. מלוכלך. אז השפע מתקלקל. אם אתה מקבל את זה דרך ידי ירי שמיים, אז ההשפעה הרוחנית שלו הרבה יותר גדולה. יכול להיות שכדבור רוצה שגם כן נפתח מפעלים של אנשים ירי שמיים, ירי רגיל. ושם אפשר גם לעשות שיעורי תורה בתוך המפעל, ואז אפשר להביא הרבה חילונים לשם ולאט לאט לדבר בשבועיות. כמו שעמדו במקומות חילונים בלי חילונים, מי שיעמוד במקום דתי יהיה דתי. כי בעל המאה ובעל הדעה, מי שנותן לך את הכסף, הדעה שלו באופן אוטומטי משפיע עליך. אפילו אצל הרבנים יש את ההגדרה הזאת, איך אמר הרב אברמסקי, פעם שואל את הרב אברמסקי, שאלה מאוד מעניינת, למה רבי חסידי שוקל, כאילו רבי חסידי שוקל איתה מ-10 כאילו רב? השאלה היא מוזרה קצת, אבל אתה מבין. כאילו רבי חסידי שוקל איתה מ-10 כאילו רב?
נותן רק מוסר. הרבי נותן גם קוגל. הרבי נותן קוגל בקשיבים. הכוונה משודק לגשמיות שלה, זה משפיע. בנתניה, בדרך כלל, יש ליהדות החרדית הרבה יותר ייצוג בעירייה מהמספר של התושבים החרדים בעיר. למה? כי הרבי מקלדת בו במדה בית חולים. בעיר, נתניה לא בנה. אז הם מכירים לו תודה. כשאתה בירושלים היה פעם ראש עיר חרדי, זה היה פליאנסקי, יש לו יד שרה. כשאתה עושה משהו גשמי, אתה משפיע גם מוכנים. ולכן אולי הקדוש ברוך הוא רוצה שגם אנחנו עכשיו נחשוב לא רק לסגור את עצמנו בכולל, אלא לצאת לחיים ללמד תורה, ומי שלא יכול ללמד תורה, אולי יפתח איזה ביזנס, ושם יעסיק פועלים דתיים, ללמד אותם להיות יראי שמיים בתור הבנות שלו, או בתור המפעל שלו, כדי לעשות הרבים ולקט את הרבים בצורה כזאת גם כן. זו המסקנה שלי, אני לא יודע אם אני צודק או לא צודק, אבל ככה אני חושב הרבה זמן. מה קרה שכזה ברוך הוא עושה מה שעושה? זה לא סתם, אבל ודאי שכל מה שנראה, הוא נראה משמיים מלמד אותנו. לכן אני חושב שבא ללמד אותנו. בא ללמד אותנו, הקדוש ברוך הוא, את הדברים האלה. שני דברים בא ללמד אותנו, לגור. במקומות לא דרך, במקומות חרדים מלאים, כי אני הייתי באופקים לפני 40 שנה, לימדתי שם. שנה אחת לימדתי בישיבת אופקים. היום, אחרי 40 שנה, הייתי שם בדרוסים של הנכדה שלי, שבוע שעבר. אמר, הייתי שם, עיר ביום בישראל, מאות אולי אלפים שנים לא. זאת אומרת, כשאתה מתחיל, במקום קטן, חלש, אתה מחזק אותו וגדל וגדל עד שזה נהיה הפכה. אז זה רמב"ם צדק, אבל רק בדור הזה יותר. בדור שלנו, כשהיינו צעירים, ההשפעה הייתה פחות חזקה. לא היה לנו מספיק ארגון, לא עשינו ארגון, לא דאגנו מספיק בגשמיות. קרטר רבינוביץ, שלא דאגנו מספיק בגשמיות. החילונים נגעו בכל מיני דברים גשמיים, לכן הם השתלטו עלינו. ואנחנו נגיד דברים גשמיים, ואומרים, הלכנו בלבחים. וזה כבר קשה לכם בתור אדם מודד לעשות מהפכה כזו גדולה. אבל להבין דבר השם, כן. ומה אני יכול לתת לכם יצאה? כמה יצאות לתת לכם? איך מזכים את הרבים? הפחס כאלה משנה ים ולגעה. עוד מכל ישיבה שלומד כל הזמן, את הסדרים שצריך, מגיע לתפילה בזמן, הוא מזכה את הרבים, כי החבר שלו רואה אותו, הוא אומר, אם הוא רוצה ככה, אני גם צריך לעשות ככה. יש קנאת סופרים, אף בן אדם לא רוצה להיות פחות מהשני. בן אדם רואה שאנשים מתרוממים, אז הוא גם רוצה להתרומם. זה נקרא קנאת סופרים טוב בחוכמה. אז הוא אומר, דיכוי הרבים הראשון מתחיל בזה שאתה מתנהג כמו שצריך. משתדל להתנהג בכבוד. בהגינות, ביושר, מדבר עם אנשים בכבוד, אז אתה גורם שאחרים מתחזקים כמוך, זה דבר אחד. דבר שני, יש בקלות אתה יכול לעשות המון דברים. פעם אחת בא בחור עם הזמנה לחתונה על איזה אברך. תביא לו הזמנה לחתונה. מסתכל על ההזמנה, הוא שואל לי, מי זה החתן? אני לא מכיר אותך. מסתכל על האבא, גם את אבא שלך אני לא מכיר. מסתכל על הצד של הכלה, אני לא מכיר. מה אתה רוצה ממנו? לא פתאום באת אליי. אבל אתה הצלת אותי. אני הצלתי אותך, אני לא מכיר אותך. איך הצלת אותך? תראה, הייתי בחור צעיר, באתי לישיבה, נשברתי, אף אחד לא הכיר אותי, אף אחד לא ראה את זה, אני כבר החלטתי לברוח. ברחתי. באותו רגע שברחתי, אתה עצרת אותי. סידרת לי את החוצה. ראיתי שכן מסתכלים עליי, זה לא נכון. נשארתי. אמרת, בגללך ניצלת בחיים. אתם שמים לב, לפעמים אתה עושה, מסדר לו את החוצה קצת למישהו, ולתת לו תשומת לב. ניצלת, אומר, ניצלת אותי. זה סיפר לי יהודי כשאני סיפרתי לו את הסיפור שלי. אני סיפרתי לו סיפור שלי, אני לא יודע אם אתם מכירים את הירקות האלה, את הלאים, בטח, מה שגדלים בגרינהאוס היום.
סיפור שהיה לפני כמה שנים, 25 שנה. יצא לשוק בגוש קטיף, ירקות של גוש קטיף. גידלו את זה בתולעים. אני כתבתי כמה ספרים בתולעים, הרמתי טלפון. יצא לשוק, הרמתי טלפון, אמרתי להם, אתם יודעים איזה מצווה גדולה עשיתם. אני דיברתי איתם, אני חושב גדולה עכשיו. כמו הטלפון הזה הציל אותם. למה? אף אחד לא קנה בהתחלה. בהתחלה שהבינו, לא קנו את זה בכלל. הם התיישו, חשבו לרדת מזה. הטלפון הזה שאמרתי להם תודה, נתן להם מרץ. פה את הפירוש, אפשר לעשות דברים קטנים ודברים גדולים מאוד. אם אתה אכפת לך משהו, אתה לא יודע מה אתה עושה את זה. אכפת. תתקן. אם אתה אכפת לך, כמו שאותו אדם, רק סידר לתוך את הצלומות של החוצה שיראה את בן אדם, דאג לו, נתן לו הרגשה שמישהו מסתכל עליו, שהוא חשוב, אנחנו לא יודעים, במילה טובה אחת, מה שאנחנו יכולים לעשות, להציל אדם. אומר לו בוקר טוב יפה, ואתה לומד איתו פעם בשבוע אפילו, עם מישהו חלש, חדש, ואתה יכול להיות דבר איך הם עושים. חשוב שנדע שהתפקיד שלנו ליד המות זה לזכות את הרבים. לקבל את הנפש אשר עשו בחרן, אברהם אבינו כל הזכות שלו, אברהם מגייר את האנשים, והשתמגרת את האנשים. זה הגדול של אברהם אבינו. אברהם אבינו עושה את הדברים הכי חשובים. וזה שם זה קטע רבים. וזהו, עכשיו אני אקריא לכם כמה דברים. בואו נראה מה שאמרו לי. על החיוב של בן תורה. נכון שבן תורה צעיר בהתחלת הדרך, הוא שואל אותי מה אני צריך לצאת מהישיבה, לא, חלילה. בתור הישיבה אתה עושה דברי רבים, איפה עושה דברי רבים, תתנהג יפה, כבר א', ב', תפגוש מישהו, תדבר איתו, תן לו קצת כבוד, תשומת לב. דבר שלישי, תיקח בחור חלש, תלמד איתו. אני יכול רק להגיד לכם שדברי רבים זה דבר פנטסטי. אני כתבתי לא מעט ספרים, אני לא יודע אם אתם יודעים כמה ספרים כתבתי, אני גם לא יודע כמה ספרים כתבתי. כתבתי כל כך בסוף שאני לא יודע כמה. כתבתי אותם. אני לפעמים לוקח ספר, ויש לי כמה ספרים טובים גם, לא רק ספרים פשוטים, יש לי גם ספרים טובים ביניהם. אני מסתכל בתור הספרים ואני שואל, מי כתב את זה? ואני חושב, בטח אחזתי ככה את העת, המלאך הזה כתב את זה. כי זה יותר טוב ממה שאני יכול לכתוב. אז בטח לא אני כתבתי, אני רק החזקתי את העת. למה? זה זיכוי הרבים. אני חשבתי שהדפסתי את הספרים, רוב הספרים חשבתי לשם שמיים. חשבתי בשביל את הזיכוי. וראיה של זה היה ככה, אני אספר לכם את הסיפור האמיתי. שתבינו שהיה לי באמת כוונה די לשם שמיים. הספר הראשון שלי היה בן תורה בישיבה. הספר אחר כך היה מאוד מאוד פופולרי, למדו אותו בישיבה, הרבה. אבל אני כתבתי אותו, אשתי ראתה אותו, אמרה, מה כתבת? כלום, זה דברים פשוטים. הלכתי אחד הרבנים שלי, מה אתה חושב את זה? זה לא נותר לגבי. אמרתי לרב, אבל זה יביא תועלת למישהו? הוא אומר, כן, תועלת זה יביא, אבל לך זה לא יביא. אמרתי, גם מה זה? אז מה זה חשוב? והוא טעה, גם כבוד קיבלתי בגלל זה. אותו דבר קרה לקיצור שלנו. הקיצור של הנאור גם קרה אותו דבר. מה קרה לקיצור של הנאור? הרב שחיבר אותו הייתה מתחכם גדול. הרב שלו ראה את הספר, אמר, מה אתה עושה? זה לא בשבילך. יש אנשים פשוטים, מה אתה עושה את זה? למה אתה עושה את זה? נדפיס, והרב שלו לא צדק. כבר 80 ספרים נדפסו על הקיצור של הנאור. זה כל כך פופולרי ש 80 ספרים התחברו על הספר. אני חושב, אני לא יודע, שהבן של הרב עובדיה יצחק, אני הרב ראשי, אתם יודעים. זה לא בזכות אבא שלו, זה בזכות הספר של ילקוט יוסף. עשה ספר פעממי, והבעלי בתים לומדים מבין. רב יצחק יוסף.
יוסף, בן של עובדיה, ניר הראשי לפני חודשיים. אני חושב שאחד מהדברים שמשמיים נתנו לי את הזכות הזאת, אני לא מדבר על דברים אחרים, יש ודאי דברים אחרים, אני מדבר, הרי כזה לא יכול להתערב בכל דבר. למה קשור לבד? כדי שהוא כתב, ילקוט יוסף, ספר עממי בשביל הבלבטים, הבלבטים לא בלי כזה פיסור. ראיתם פעם את הספר הזה? כן, יש תרגום צרפתי. אמרו שיש ב-14 שפות. מי שכותב בשביל הבלבטים, אותו דבר זוכר על שפרה שבת כהלכתה. האם נלחמנו נגדו, אמרו זה לא בסדר הספר, לא כך צריך להיות. ואחר כך מה קרה? כבר מיליון ספרים הוא מוכר. תזכרו, מי שאכפת לו, זה כבר זה תרבים. מי שכאב לו, הציבור. זה נקרא לזכר, לכן אני רוצה שאני אדבר איתה קצת ככה. מה כותב הרב על מה שכתוב שם גורייתו על העניין הזה? שקטים ודוממים מבצרי התורה, מלאי אורה מבפנים, אך צנועים וחרישים כלפי חוץ. הישיבה היא בפנים נפלא, אור, אבל מי יודע מה זה בחוץ. הנה הגיעה השעה לצאת מחביון הזר. אתה שומע מה שאתה אומר, הגיע הזמן לצאת מהישיבה ללמד תורה בחוץ. הנה הגיעה השעה לצאת מחביון הזר של פנימיות התורה. החוצה, הם מחפשי הדרך, רק בהם תלוי הדבר, אבל מי יכול לעשות מהפכה? רק מי שעושה לשם שמיים, מי שתלמיד חכם ומראה. תלמידי חכמים שכבר הספיקו לספוג ש"ס ופוסקים וכבר זכו להיכנס פנימה לפרדס התורה, להם מחכים ההמונים, לא לפוליטיקאים. ההמון היא לאן לשמוע אידיאולוגיות ופורות על למידת הקלפי בבחירות. נמאס לאנשים שכל הראש שלהם רק בקלפי להיות ראש הממשלה, ראש עירייה, או חבר כנסת, או זה. זה אינטרסנטי, הוא מחפש אנשים אמיתיים. רק בני תורה, אשר עסק אין להם ממפלגות, עליהם לקרב, לגלות המאור שבתורה. כל תלמיד חכם, שניחון בשפת לימודים, יצא מכותב את המדרש לעיתים, לא תמיד, ויקדיש בזמן שלו, כמו יש פיישן אמר, כמו שיש מצווה לתת מעשר כסף, יש מצווה לתת מעשר זמן. כמו שאתה צריך לתת מהכספים שלך בשביל איזה לפרנס עניים או לתורה, אז ככה אומר צריך גם כן את ה... כל תלמיד חכם שניחון משפת לימודים יצא מכותלי בית המדרש לעיתים ללמוד להסביר כל בן תורה משה ולספרים לכתוב, לקרב, להעביר, בא לטוב ידבר. הוא יצאיב שגם הרב חס קנאי של אמריקה של פונוביץ' היה בדעה כמוהו. אני אקרא לכם מה שרב שך כתב עם הסטייפלר ורפיים שפולניץ. אנו עדים לתופעה מעודדת ומעוררת תקווה. למראה רבים מהחיים החוזרים בתשובה ומשליחים מאחורי גבם משרות מכובדות, קובעים עצמם לשקוד על דלתי התורה בישיבות. בפגישות המתקיימות עם אחינו הטועים, תינוקות שנשבו שחונכו על ברכי החינוך הקפרני, נשמעים יורי תשובה. ובפי המשאלה, ללמוד את יסודות היהדות ולהתקרב לחיי התורה. יהודים אלה נמצאים בשכונותינו, בכל עיר ועיר, בכל מקום, בכל עדה, בכל גוף, ובכוחנו להעיר את רוחם. אוי לנו מיומדים, אוי לנו מיום התוכחה, אם בעת כזאת נעמוד מנגד ולא נצא לכי ולא נדבר משולה. כי לזאת, אור גדול על כל ציבור שומרי תורה ומצוות, אשר כבוד שמיים, נוגע לליבו, לחזק בפתקי היהדות, במיוחד ללמד את הבינה, לקרב בחוקים לחוק היהדות. יארגנו כל קהילות ישראל בראשות הרבנים, להקדיש כל אחד, לפחות ערב אחד, לצאת באזור הקרוב, להכיר מספר נפשות שהתרחקו מחיי תורה, לשוחח עמהם בידידות, מתוך אהבה, ולהסביר להם יסודות האמונה, ויקרי המצוות, כל אחד כפי הבנתו. ולעוררם לעבור בתשובה. יש מצווה לאהוב את השם. איך אוהבים את השם? לא רק כשאתה אוהב את השם, אלא אתה דואג שכולם יאהבו את השם. אומר הרמב"ם, מה המצווה, איך המצווה?
הזאת, היא כוללת את החלק הזה של זיכוי הרבים. למה? שזאת המצווה כוללת, שנהיה קוראים לבני אדם כולם, לעבודתו ידבור, כולם ידבור. מדוע? וזה, שאתה כשתואב איש אחד, אם אתה אוהב מישהו, הרי תספר בשבחו, ותרבה בהם, ותקרא בני אדם, לא אוהב, אם אתה אוהב את מישהו, אתה רוצה שכולם יאהבו אותו. אתם רואים, אנשים פה, יש ראש ממשלה, ויש לו חסידים שאוהבים אותו, מה הם עושים? שכולם ירצו להיות יצביעו בשבילו, נכון? הייתם בית איזה התלהבות יש בבחירות, התלהבות מטורפת קצת. עושים ועושים שלא צריך לעשות אותו. רק הכל נשמע שמי שאני מאמין שהוא צריך להיבחר, אני מעריך אותו. קשה להגיד שאוהב אותו, אבל אני חושב מעריך אותו, ינצח. אם כי יש שם גם אינטרס גדול, שאם אני ניצחתי אותו, אז כאילו אני ניצחתי. יש בזה אגואיזם גדול גם. אבל בואו נקלף את האגואיזם ונראה את הנקודה המתאימה. מה פתאום נעודו כל כך קשה? זה בשביל אבסטיימן, זה בשביל המפלגה השנייה. כל אחד מעריך את ראש הקבוצה, אז בשביל ראש הקבוצה מוכן לעשות הרבה. זה על דרך משל. כשתאהב אותו באמת, מדוע תאהב אותו באמת? כאשר תשיג לך בהשגת אמיתתו, כשתכיר את גדלות הבורא יתברך, אתה מעריך אותו, מעריך אותו. אתה קורא בלי ספק, השכלים והפתעים לדעת ידיעתם, אשר ידעתו, מה שאתה יודע, אתה רוצה שקורא בזה. וגם זה עוזר לקבלת התשובה בשמיים. ובעניינה אומר, שעיקר ה-20, שבתשובה צריך גם לעזר אחרים. יש לזה אולי שתי סיבות. סיבה אחת, אם אתה מחזיר בתשובה אחרים, אתה מתבייש להיות פחות טוב. אתה אומר להם, כך עשה אחד מהרבנים הגדולים, מישהו בא לשאול אותו, הוא חלש בשמירת שבת. אבל יש לי עצה, אתה תלך, היה אז קבוצה שנקרא שם השבת, תסגור את החנויות של שבת, ללכת מחנות לחנות, תבקש מה לסגור. יום שישי קרוב לשבת, היום בדרך כלל כבר לבד סוגרים. לא עוברים הרבה כבר, במקומות חילונים במקומות, וכמו בירושלים כאלה, כמו שיש שם עובדתי. אז היה קבוצה שומרי שבת, אמר, תצטרף לשומרי שבת. אמר, אני מצביע לא שומר מספיק שבת, אני אלך לקבל שבת. אמר, כן, כן, אם תלך לדאוג שישמרו שבת, אתה תתבייש לא לשמור בעצמך. לכן אני ממליץ לך ללכת. הוכיח תוכיח את עמיתך. תמיד אנחנו דורשים עת לרבות. תמיד את מי אנחנו מרבים? הוכיח תוכיח את עצמך. אם אתה מוכיח את השני, אתה גם עובד זה מוכיח גם את זה. אתה יודע, זה במוסר. כי חזר ואומרים, קושי שומר קושי. קשוט עצמך ואחר כך קשוט אחרים. אז אם אדם באמת רוצה לגשת אחרים, הוא מבין שגם רוצה לגשת את עצמו. עוד דבר, כתוב במשנה, הווה שקול ללמוד תורה, וידע מה שתשיב לאפיקורס. אדם צריך ללמוד תורה על מנת שידע גם לשכנע אחרים. לא מספיק שהוא לומד תורה, הוא צריך גם לדעת איזה תשובות לענות לאפיקורס. יש כאלה שאומרים, מי זה אפיקורס? זה היצר הרע שבתוך הפה, בתוך הנשמה שלנו. זה אפיקורס שאיתו צריך להתכתב. אבל הפשט הפשוט אפיקורס מבחוץ. יש אפיקורס בעולם, אתה צריך ללמד אותם. לדעת איך לשכנע אותם. זה מה שעושים בערכים באמת. אתם יודעים, מכירים את תנועת הערכים. זה דבר גדול מאוד. הידברות, ערכים. הם עוסקים עם הדבר הזה, איך עונים לאפיקורס? איך לשכנע בן אדם כאילו אני יודע, אני חושב הפוך כמו שזה האמת. זה נקרא זיכוי הרבים אמיתי, להחזיר בתשובה לאנשים שיאמינו שדיבור עליו. זה היה העבודה של הרב אבינו, לספר שיש מקדש ברוך הוא. הוויכוחים שלו, כשהרבא מספר, הרי הרבא מספר, בין 40 שנה הכיר אברהם את בוראו. כיוון שהכיר בידיו, התחיל להשיב תשובות על בני אור כסדים, לערור דין עמהם, ולומר שזה לא דרך האמת מה שאתם אומרים בה. ושיבר הצלמים, אתם יודעים שהוא שבר את הפסלים של אבא של אבא שלו, היה מייצר הפסלים, הוא שבר אותם. רואים כאן חידוש פשוט, כי זה לא לגמרי חלק.
אתה רואה עוד איזה רץ את מישהו מותר לך לגבור הזה, כי עשה רוב מצל הראשון. אתה רואה משהו לא בסדר, בגבר אגב רואים ככה, שיש למד פחות, הייתה אישה למשל בגד בצנוע, קראו לה את הבגד. קלתי את העבודה שהיא, אם אותה, או ידעו לי שזה רק בגדים. אבל אברהם שבר את הצמים, איך אברהם שבר את הצמים? למה זה מגזת? למה זה, איך מותר לו לגלוב ברכוש? אלא מה? להפריש מאיסור, להפריש את האדם מאיסור מותר לי גם, כמו שמותר לי על ידי מרבו להרביץ למכות, אם אני לא שומע, מצד הדין מותר להרביץ עם מישהו שלא יאכל, לא יאכל תרופות. אתה רואה מישהו שאוכל תרופות, אתה אומר, אל תאכל, אל תאכל, אל תאכל. אתה יכול לתת את היד, לא יודע שלא יאכל לאכול, לא מה שלא מכאן שאתה גם יכול לקחת את הטריפה, ואני אשמיד אותך. זהו, עשי שדוחל לא תעשי? מה? זה מצוות עשי שדוחל לא... מצוות יש דוחל, זה להציל אותו. אתה מציל אותו, זה לא... אמנם זה רכוש שלו, אבל אתה מציל אותו. זה... אחרת, אחרת, אחרת. אז הוא אומר, מה קרה? היה מהלך בקורא יום קבץ העם, מעיר לעיר, מהמלאכה למלאכה שהגיע לארץ כנען. הוא ממשיך שם גם כן והוא קורא, שנאמר ויקרא שם בשם השם כן עולם, אומרים חז"ל אל תקרא ויקרא אלא ויקריא, פרסם את שמו של הקדוש ברוך הוא. כאן שהיו העם מתקבצים אליו ושואלים לו דבריו, היום נודיע לכל אחד ואחד כפי התורה שיחזרו לדרך האמת, עד שנתקבצו אליו אלפים ורבבות, זה מה שבית אברהם. ושתה בליבם העיקר הגדול הזה, חיבר בספרים, על נתן הרצאות וגם בני הספרים. אני לא מכיר את הספרים שם, הוא חובר. יש מי שטוען, יש... אז אין למנה, זה מיוחס לאדם הראשון. ספר יצירה מיוחס לאברהם אבינו. הודיע ליצחק בנו, וישב יצחק מלמד מה זה, ויצחק הודיע ליעקב, הנה הוא ללמד, וישב מלמד מה זה כל מיני מלמד. גם יצחק וגם יעקב לימדו את תורת הרב. אצל אברהם זה ברור יותר, כמו מן הלך מקום למקום. עכשיו, אני... זהו מה שכדאי ללמוד, לקרוא את האתן לבניהו. אותם 70,000, מה שאמרתי לכם קודם, מה שעובדיה זכותו, וזה אני, כל הכבוד לו בעניין הזה. לא, אנחנו לא הולכים בעברים אחרי אף אחד, אפילו אחרי עובדיה גם כן לא, אבל מה שאדם עושה בדברים נכונים צריך תמיד להכיר את זה. צריך, אפילו אם יש לך טענות על מישהו, לפעמים יש טענות על בני אדם, לא צריך תמיד לראות מה הוא בסך הכל. המסך הכל שלו הגדול היה שהוא זיכה את ישראל, שינה את ממש, עשה מהפכה גדולה. אחת המהפכות הגדולות של, של, של עם ישראל בזמן האחרון זה היה עובדיה עם הספרדים. זה דבר גדול, למה? תראה כאן את מה שכתוב. אותם 70,000 שנהרגו בגבעת בנימין, בני מה נהרגו, לפי שהיו להם מסנדרין גדולה, שניח משה ויושב נכנס ללך ולקשור חבלים של ברזל במותניהם ולהגביה בקדם למעלה מרכובותיהם ויחזרו בכל ערי ישראל יום אחד לאחיש, יום אחד לחברון, יום אחד לבטל וכן לכל מקומות ישראל וילמדו את ישראל תורה ודרך ארץ בשנה, בשנתיים, בשלוש כדי שיתגדל ותגדל שמו של הקדוש ברוך הוא ולא סופר אלא נכנסו כל אחד לכרמו ואמר שלום עליך לאשר כדי שלא להראות עליהם את התורה. לפיכך, בגבעת בנימין, שלא היו עוסקים בתורה דרך ארץ, נהרגו 70,000 איש, שלא יודע, כדי בגבעת נהרגו 70,000 איש. מי רק כל אלה? אלא סנדרין גדולים, שהניח יש בשביל יהושע ופנחס, כיוון שלא הלכו ללמד את העם, אז כל הדברים שקרו זה על הראש שלהם. יש לי קושיה. כן. בגמרא יש מדובר שם רבי יוחנן והחלמותה שלו ולא היה כסף אז החלקו שניהם לעבוד ואחד בסוף הלך
אלפא. ואחד בסוף לא הלך. אחד נשאר, חזר, ואלפא הלך. אז מה זה אומר ללמד? זה לא לכולם? הוא יצא ללמד, הוא יצא רק לעבוד. נכון. כדי בשביל פרנסה. אז אם רבי יוחנן הראה שיש עוד דרך לגדול בתורה, מי שיכול לגדול בתורה ויוצא מגדול תורה, זה בסדר. אז זה אנחנו לא מדברים. כן. רבי יוחנן הוכיח שאפשר, אפשר היה לגדול בתורה, וזה היה חסר לי להילפה. כן. הפסידי שזה. אחרי כתוב גם, ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת, אומר הרמב"ן, ומי שיכול להקים, הרמב"ן מביא את הירושלמי. למד, לימד, שנה, ועוד פעמים למד, ועשה, אבל אם היה סיפק בידו להחזיק ולא יחזיק, הרי זה בכלל ארור, מי שיכול היה לעסוק בתורה. של אחרים, להשיג אותם ולמד אותם תורה ולא לימד אותם. הרי בכלל לא הקים את התורה, אפילו היה צדיק גמור במעשיו והיה יכול להחזיק התורה ביד הראשי ומתאים אותה, הרי זה ארור. אז זה מה שרציתי, בגלל מה שאתה שומר השם, אני אומר לאליעזר, תדע לך, מגיע לי. אני יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא שהקדוש נשלח מלאך מיוחד להציל אותו בדרך. זיכוי הרבים זה דבר גדול מאוד. לכן אני חושב שהיום, אחרי הבחירות שהיו, הדבר האחר, מה שמחייב אותנו, היה ביטול תורה גדול, היה דברים לזוכים גדולים ומחרפנים. התיקון של זה, זה תמיד משקל נגד למה שעשינו, שטויות שעשינו, החלקות שעשינו, ביטול תורה שעשינו. זה ללמוד לעצמנו חזק. במחשבה, כשאני אהיה בעל יכולת ללמד, אני אלמד. אפילו אם לא יהיה לך יכולת ללמד, עצם הדבר שאתה לומד ומראה דוגמה, אתה משפיע על אחרים. אז אדם צריך להרגיש, חסקל היה אומר ככה, דבר דומה, אני לא זוכר את המשל שלו, אבל המשל שלו, אתה יודעים מה זה במון סופי. אנשי מדע, יש להם במון סופי שם, אנחנו עושים דברים כדי להסתכל כל הזמן. כן, נכון. כל מיני חומרים. אנחנו עושים חיות או צמחים, פרמון זכוכית כדי להסתכל. אבל יהודי צריך לחשוב שזה פרמון זכוכית. כל הזמן זכוכית לנו. וכל אחד לא יודע. עוד פעם הוא רואה פה. זאת אומרת, אנחנו עוברים אחד עוד משולה, כשנמצא בקבוצה משותפת ביחד, אז כל אחד שמתחזק יותר, הוא מחזק איתו עוד כמה ביחד. זה מה שאומר. אז נתחיל בזיכוי הרבים על ידי דוגמה אישית, שאנחנו נשתדל כל אחד ואחד יהיה דוגמה אישית, זה דבר ראשון. דבר שני, מה שאמרנו, שאתה מקרב בן אדם עם חיוך או עם מילה טובה או משהו, לא לומד, כמו שקיים אתה לומד אותו. זה נקרא מזה כתרבים. הדבר הגדול, שאדם נהיה תמיד חכם גדול, לומד איך לדבר או איך לכתוב, וזה כתרבים גם בחוץ הישיבה. בגלל שרובן טוען שהיום העולם מחכה לנו, זה לא רק העולם היהודי. אתם יודעים שאני אוהב להזכיר לכם את החורות הגדולות יותר. כל העולם מחכה לנו. אני ראיתי בעיניים שלי איך שגוי, גוי אבו חיים, ממש עם נוער, איפה אתם יודעים למה לא באים לעזור לנו? אנחנו זוכרים אותם. בכתה, למה אנחנו לא באים לעזור להם, ובמיוחדה רוחנית התרגש לי. רוחנית, היא רצתה שנלמד אותם, נחנך אותם, נדריך אותם, כן, בכתה, ממש מעניין, ממש מאוד מאוד. אבל למה אתם יודעים לעזור לנו? היא צודקת, התפקיד שלנו זה לשנות את העולם, כל העולם. המקור שקיים, אותם ישראל. כל שקיים את עצמנו, כל שקיים את הסביבה שלנו בישיבה. כן, חשוב מאוד שאדם ידע שיש לה אחריות גדולה מאוד. כל מה שהוא עושה, מסתכלים עליו. לפי מה שהוא יעשה ככה, יש פה על הסיבה שלו. ולכן, נזהר מאוד בכל המעשים שלנו בעזרת השם. ותזכרו שגם בדברים קטנים אפשר לעשות מהפכות, כמו סיפור לכם הטלפון, או
הוא סדר לו את הקבוצה, השפיע עליו, זה גם בזה הוא גרם לו שישאר בישיבה. זה סיפור שצריך לזכור אותו על הקבוצה הזאת. אז למה? נתת לו קצת הרגשה טובה. צריכים אותך, אתה לא אפס. אף אדם לא יכול לסבול שמסתכלים עליו כמו שהוא אפס. לא סוכרים אותו, לא מסתכלים עליו. וזה אנחנו יכולים לעשות הרבה, וזה התפקיד שלנו. לכן, מי שיכול ללמוד, יש גם מצווה ללמוד ידיעות כלליות, זה כבר, אני לא אומר לכם, זה צריך להיות ממש מוכשר, להיות גדול בתורה ולדעת מדע. הגאון מבין אמר שמאחר לא ידיעות מדע זה פילול השם נורא. הגויים הרי לא ידיעות זה תורה. אם היינו יודעים מדע, כל רב היה גם גדול במדע, אז היה מבין שזה מכוח התורה נהיה גדול. זה היה עושה כבוד גדול לתורה. המדע הולך נגד התורה. המדע לא הולך נגד התורה. האיש מדע, אפיקורס, כותב מדע בשבילנו. המדע לא הולך נגד התורה. המדע הוא ממש משלים את התורה. לא יודע מי מלמד. אם מלמד אותך אדם אובייקטיבי, אז המדע זה ספר מוסר, הוא פנטסטי ספר מוסר. רק מה, יש אנשים שקוראים את המדע ולמדים אותם הפוך מה שהמדע, זה אנטי מדע. מה שאומרים אותם, למשל, אם יש ספר אפיקורסי, לא אפיקורסי, ספר עצמו לא אפיקורסי, ספר מדע. שם הספר, זה גוף האדם, מכונה פנטסטית שאי אפשר מי שיש מכונה כזאת. מכונה, אני קוראים מכונה, לא... איך היום אומר? מבשרי, איך זה, אוקיי. אם אתה מסתכל על הגוף של האדם לבד, זה אתה רואה את הלכים, איזה תוכניות, איזה בתי הראשית, איזה פנטסטיות. אז שם בהקדמה כתוב כך. אם אני אגיד שהאדם נברא מעצמו, כמו שאני אומר, אוטורנדו, בא למחסן ברזלים ועשה מטוס בואינג של 707. זה שיגעון להגיד ככה. אבל לא כתוב זה קרה. אומרים, זה שיגעון להגיד ככה, שלא הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. בכל זאת לא ברא את העולם. אנחנו יכולים, זה לא נקרא מדע, זה נקרא משוגעס. שיגעון, זה לא מדע. המדע היא שמספרים מה שהגוף עושה, זה מדע. להראות השגעה, אבל זה באמת ספר פנטסטי, מה שעשה בגוף שלנו. אבל ההקדמה היא מאוד מעניינת. שם בהקדמה כתוב, אי אפשר להאמין שזה דבר שנוצר מאליו. יש שם, אפילו בתא אחד, יש 2 מיליארד בתי פרושת. פרנסן. כבר יש, בתוך, בגיר שבע, בתא אחד יש. להכניס את האוכל, להוציא את הפסולת. מכונה נורא, אפילו בתא אחד, מכפיל את עצמו, עושה חלבון. מה ששם נעשה, זה... בתוך רשת ענקים לא יכולים לעשות מה שתא אחד עושה. אז הכל היה, היא אומרת שזה בלתי אפשרי שזה קרה לבד, אבל בכל זאת זה קרה לבד. זה מדע, זה שיגעון. אבל מי שאובייקטיבי מספר לך, תראה כמה בתי חרושת יש בבוקר, אז אתה מצייק, ריבונו של עליו, איזה בא רבו מהשפה שלי. זה מחזק את האמונה, זה לא מחזק את האמונה, זה מחזק את האמונה. אז לכן אני אומר ככה, ראוי לאדם לקבוע בשביל לימוד התורה, הגמרא והלכותיה עד אשר ישכב ליבו, וידע כללה ופרטיו, ודיניו ומשפטיו. אז זה אמר תחילה, המשך הוא ללמוד תורה, ואחר כך ילמד לו החוכמות החיצוניות, כדי לדעת תשובות הטועים, וינצחם את טענותיהם, כן אמרו חז"ל, מינות בניכם מן הגאון, לא אמרו מנהל עצמכם. כי ילד קטן שעוד לא, אדם מלמד אותו דברים שיכולים ללמד את המוח, קודם כל מלמד אותו לא... אם ילמד מיד חוכמות ההיגיון, וכבר ילמד אותו, זה ילמד אותו. לכן אמרו גם אסור שילמד את ביתו תורה, לא אסור להישאר ללמוד תורה. הבת עשור אותו, היצירה ולא מבינה, זה יבלבל אותה. אבל אדם שהוא כבר מלא בקדוש בתורה, צריך ללמוד גם לחלק את מסור שלמד את בנו חכמה יבנית. לא אמרו אמרו את מי שלמד חכמה יבנית לא אמרו. למה? כי צריך את זה. אז יש עוד דבר, שני דברים יש בלימודי חול. לימודי חול יש מחזק את האמונה, לראות את הפלאים של הקדוש ברוך הוא. ועוד דבר יש שאתה יודע לנו.
צריך גם ללמוד לפעמים קצת לענות. מי שלא עסק בעולם הגשמי הכללי, הוא לא מבין את החיים. מספיק, את החיים של הראש של החילונים, לא יכול. מדברים חילוני, מדברים בשתי שפות, אחד לא מבין את השני. אז זה כבר נושא בשני עצמו, אז אני לא רציתי לדבר, אני לא רציתי לדבר היום. כמה גדול לזכותם של מזכי הרבים, וזה דברי הרבים, הוא דבר קל מאוד, שאתה מרגיש אחריות להיות סמל ודוגמה. ואחר כך תתחיל גם לטפל, מישהו חלש, לא קם לתפילה, אתה אומר לו חבל, היום הוא יפסד את התפילה, בוא, אני אעזור לך, נקום, אני אעיר אותך. אז זה דברי הרבים גדול. כמה תחיל, דברי הרבים. הדוגמה שאני מציג, להשפיע על אחרים, ברגע שאני מתעניין מה שנעשה בזלתי. כמו שרבן עניין אומר, שמי שעבד של המלך צריך לדאוג שכל העבדים יעבדו טוב. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא צריך לדאוג שכל העבדים